תודה אלנה שלחצת על ההקלטה לענן, נכון? כן. אוקיי, אז היום אנחנו עושים תיקון טעות. הפגישה האחרונה שלנו, הקודמת, שהייתה צריכה להיות פגישה מספר 205, נודע לנו שהיא לא הוקלטה בענן. לכן היום אנחנו מצהירים שהפגישה האינטראקטיבית שלנו היום, ה-29 בספטמבר 2022, תחשב כפגישה הכפולה, פגישה מספר 205 ו-206 כאחת. משום שאנחנו ננסה לשחזר בהתחלת הפגישה היום חלק ממה שנאמר בפגישה 205 הקודמת, שלצערנו לא הוקלטה בענן. אז לחלק של מה שלא הוקלט בפגישה 205, אני מקדיש עכשיו את התחלת הפגישה הכפולה שלנו 205-206. בפגישה הקודמת, שלצערנו לא הצלחנו להקליט בענן, אנחנו דיברנו על מאורע היסטורי שקשור לתולדות החינוך היהודי במאה ה-20. אני הודעתי בפגישה הקודמת שלשמחתנו העלינו באקדמיה אדו, גם באתר של העורך הראשי של אותו ספר שפרסמנו לאחרונה, באתר של שלמה לרמן, העורך הראשי של אותו ספר, שאני ויחד עם עוד שניים עזרנו לערוך אותו. הספר נקרא לצורך האקדמיה אדו, נקרא סמינר העמיה. סמינר מכיוון שזה היה הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, שראשי התיבות שלה זה עמיה, ובספרדית אסוסיאציון מוטואל ישראליטה ארגנטינה, AMIA, האיגוד של הקהילה היהודית הארגנטינאית, הקהילה היהודית בבואנוס איירס. הסמינר למורים הזה התקיים, סמינר למורים יהודים, התקיים מ-1940, באמצע השואה. הוא נוסד בבואנוס איירס על ידי מספר אינטלקטואלים יהודים עולים ממזרח אירופה שעלו לארגנטינה בראשית המאה, והוא התקיים כמוסד לחינוך יהודי שמכין מורים לבתי ספר יסודיים יהודים. הוא התקיים יותר מ-40 שנה, מ-1940 עד 1983. בסמינר הזה למורים למדו במשך השנים האלה וסיימו
את חוק הלימודים, שבדרך כלל לימדו שם 6 ו7 שנים, עד שהתלמידים קיבלו תעודת מורה לבית ספר יהודי, במשך השנים למדו יותר מ-1,200 מורים שקיבלו תעודת מורה יהודי. מ-1,200 המורים האלה ישנו אומדן ש30% עלו ארצה. זאת אומרת, הסמינר למורים הזה של הקהילה היהודית בבואנוס איירס היה גם גורם מדרבן לעלייה למדינת ישראל. ואני בפעם שעברה, שלצערנו לא הצלחנו להקליט, סיפרתי מה היה האופי של הסמינר למורים הזה. וטענתי, ואני טוען, שזה היה מוסד יוצא דופן, שאין כדוגמתו לדעתי, לא בעולם היהודי ולא במדינת ישראל עד היום. מהו האופי המיוחד? סיפרתי שכאשר התחלתי ללמוד בסמינר למורים הזה, ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, הייתי כנראה התלמיד הצעיר ביותר, התחלתי, ולא אכנס לסיבות למה, התחלתי בגיל 11 ללמוד בסמינר למורים, וסיימתי בגיל 17 עם תעודה של מורה בבית ספר יהודי. ומגיל 17 עד גיל 19 לימדתי בבואנוס איירס בבית ספר יסודי בכיתה ו' כמורה. עכשיו, המיוחד בסמינר למורים הזה היה שלמדנו שם יום יום במשך 6 ו7 שנים, 5 שעות כל יום. נגיד בבוקר למדתי בבתי ספר ממלכתיים לא יהודיים, ואחרי הצהריים למדתי בסמינר למורים 5 שעות. כל שעה קיבלתי קורס במקצוע יהודי אחר על ידי מורה מומחה אחר. זאת אומרת שבסמינר למורים הזה, מי שלמד בו, כן? התחלתי ב-1952 בגיל 11, למד בעצם כמו באוניברסיטה. כל שעה מקצוע אחר, מורה מומחה אחר. ומה למדנו שם? לשון עברית, מורה אחר. ספרות עברית, מורה אחר. משנה, מורה אחר. היסטוריה יהודית, מורה אחר. חומש, מורה אחר. לשון יידיש וספרות יידיש, המורה שמואל רוז'נסקי הזכור לטובה. פדגוגיה, מורה אחר. פסיכולוגיה, מורה אחר. אינני חושב שהיה בעולם היהודי ושיש היום במדינת ישראל בסמינר לוינסקי בתל אביב. אני לא מכיר, אבל אני לא חושב שיש מבנה כזה ברמה אוניברסיטאית בשביל תלמידים בגיל התיכון. כשגמרנו את הסמינר למורים הזה, אנחנו, כדי לקבל תעודה, היינו צריכים לתת פרקטיקום, היינו צריכים לבוא לבית ספר יסודי בבואנוס איירס, ולתת שיעור לדוגמה. כן? ופעם סיפרתי לכם, לא אחזור על זה,
איך הייתי צריך בכיתה ד' ילדים בני 10 לבוא וללמד שיעור על ביאליק, כן? וסיפרתי לכם, אבל לא אחזור על זה, שפתאום באמצע, לפי כל הכללים הפדגוגיים, אם אתה אומר שם של סופר, אתה צריך לכתוב אותו על הלוח. ואני לבוש בחלוק לבן, פונה אל הלוח, מתחיל לכתוב ביאליק, וידי קופאת באמצע הכתיבה. האם שמים פתח מתחת ליוד או מתחת לאלף? כן, זה סיפור שסיפרתי ולא ארחיב. אם אני לא זוכר את הסיפור הזה, כנראה שסיפרת אותו מזמן מאוד. אגב, דניאל נכנס. יפה, שלום דניאל. אז היום יש לנו כבר 5, אנה עוד לא הגיעה. לא. כן, נקווה שהיא תגיע. ומיריam לבב שהייתה צריכה להצטרף היום, אלנה לא הגיעה. אוקיי, בסדר. אז מה שאני רוצה עכשיו להגיד, מהו הספר שהעלינו לאקדמיה עדו, ושלב דיברתי בפעם שעברה שלא הוקלטה בענן. מה הספר הזה תורם לתולדות החינוך היהודי בבואנוס איירס ובכלל? לפני כ2.5 שלמה לרמן, שאותו הזכרתי כמי שיום אחד יבוא ויספר לכם על המילון האטימולוגי ביידיש שהוא מכין, שלמה לרמן יום אחד אומר לי שהוא חושב שצריך לאסוף זיכרונות של התלמידים של הסמינר, שאם אנחנו לא נעשה את זה, מסמך חשוב של מוסד חשוב ילך לאיבוד. ואני אומר לו, גם אני חשבתי על זה, ולא רק חשבתי על זה, אלא התחלתי לפנות לאנשים, ולדרבן אותם, לכתוב את הזיכרונות שלהם כתלמידים, בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס. 2.5-3 שנים לפחות, פנינו ואספנו זיכרונות של אלה שלמדו וסיימו את חוק לימודיהם, למדו לפחות 6 שנים וקיבלו תעודה של מורים. ולפני שבוע, כששלמה לרמן עשה את רוב העבודה, ואני קצת עזרתי לו, וחווה רסקו פרסטי, שהייתה מורה שם בשנות ה-60, גם עזרה, ויעקב גלמן עשה הגהות בחלק בספרדית. לפני שבוע העלינו את הספר 230 עמודים ביידיש, בספרדית ובעברית, באתר של שלמה לרמן ובאתר שלי ובעוד אתרים באקדמיה עדו. כיום כל אחד שמתעניין בתולדות הסמינר למורים הזה, יכול באיזה שפה שהוא רוצה, בעברית, ביידיש או בספרדית, לקרוא את הזיכרונות האלה, וכמה מאמרי חקר של אנשים שחקרו את ההיסטוריה של הסמינר. עכשיו אני רוצה להגיד משהו שהוא יהיה מיוחד לספר הזה. הספר הזה שהוא עלה לאקדמיה עדו,
הוא למעשה ספר בהתהוותו. יש לנו רשימה של 250 איש שיעקב גלמן שלח להם קישור לספר ככה שהם יוכלו להוריד אותו למחשב שלהם. 250 איש שלמדו בסמינר וודאי יהיו מעוניינים, וכתבנו להם שאם הם ימצאו שגיאות כתיב ביידיש, בעברית, בספרדית, אנא תשלחו תיקונים. ועוד כתבנו, אם יש עוד ביניכם שרוצים לכתוב זיכרונות, אנחנו נכניס את התיקונים וגם את הזיכרונות הנוספים. זהו ספר, איך שאומרים באנגלית, in the making. זה ספר שהולך ומשכלל את עצמו, עם תיקון שגיאות ועם תוספות. האם מישהו, לפני שאני ממשיך, רוצה לשאול או להגיד משהו? כן. האם אתם מכירים מוסד כזה שיש עליו זיכרונות והוא תורם לתולדות החינוך היהודי? אני לא ראיתי, אבל אני מניח, וזאת רק הנחה, שיש דבר כזה על מקווה ישראל. על מקווה ישראל, כן. לא ראיתי ספר כזה, אבל יש כמה אנשים מפורסמים, נכון, שבגרו מתוך המוסד הזה, ולכן אני מניח שיצא איזשהו ספר יובל או משהו מהסוג הזה. כן, יש להניח, אבל כשמדובר, מקווה ישראל היה בית ספר חקלאי, כשמדובר בסמינר למורים במדעי היהדות, איפה שלימדו את כל מקצועות מדעי היהדות, אני מסופק אם יש מודל דומה בימינו או בעבר. ואני בעצמי תרמתי לספר הזה לפחות 2 מאמרים, אם לא 3. מאמר אחד על המורים שלימדו אותי, איפה שאני מנסה לאפיין אותם ואת המקצועות שהם לימדו. מאמר אחר מיוחד על שמואל רוז'נסקי, שהוא לימד אותנו שפת יידיש וספרות יידיש. ומאמר שלישי על שמואל צסלר, שהוא היה גם מורה ליידיש, אבל גם סופר לילדים, ובמפעל דוב סדן, בזמנו אני הוצאתי ספר של השירים שלו לילדים, ביידיש עם תרגום לעברית, ביחד עם רותי זקוביץ'. ושלושת המאמרים האלה שולבו בספר הזה על הסמינר למורים. כן. Es ist noch einmal, es wird sein interessant, was sie haben getan mit die Chinuch, kidei zu gehen hala und zu seiner Lehrer oder Lehrerin. Ja. Das, was hier sagt, was sie haben getan, מה זה הזה? על מי את מדברת? Die, was haben geschrieben, etwas von sehr Zichroines. Okay. Die, was haben geschrieben, ein Teil von sie
seinen geworden Lehrer in jüdische Schulen, sei in Israel und sei in Argentinien und sei in andere Orte von Dromamerika. Lemoschel, Hinde Kononowitsch, was hat gelernt mit mir, ist geworden ein Lehrer in Israel und sie wohnt heint in Be'er Sheva, schon in Asach Jahren. Ein Teil von die, was seinen Eule gewöhnt, okay? Seine sei geworden Lehrer, aber sei geworden Professoren in der Hebräischen Universität und in anderen Universitäten, sei geworden Doktorin und Akademiker und so weiter. Ich meine, dass der Lehrerseminar ist ein Beispiel, wie so die jüdische Erziehung hat zugegeben, ein Impet, ein Koyach, sei Eule zu sein bei Israel, 30%, ob sie es ähnlich, das seien Minimum 400 Menschen, die seine Eule gewinnen, mit der jüdischen Bildung. Okay. Bis daher habe ich gewollt, Termonen wegen unter dem Buch Seminar Amja, was wir haben nicht gekannt rekordieren, das, was ich habe gesagt, dem letzten Mal. Und jetzt gehe ich herüber zu der Lektie Nummer 206, heint, dem 29. September. Und ich will mir gehen zu lehnen weiter, Chaim Grades, Seides und Eniklach, will ich ein paar Heores zugeben. Nechama hat geprüft, erklären einige Wörter von früher, die Wörter in Seides und Eniklach, wo seine nicht gewinnt klar. Und ich will zugeben, als in dem Text Seides und Eniklach von unserer Lektie 203 ist geschehen ein Problem. Inmitten von Rekordieren die Lektie 203 ist bei Elena gewesen ein Kurzschluss, הפסקת חשמל, bei Elena in Stub. Und wenn wir haben das gesehen, haben wir beneidet die Rekordierung von der Lektie 203, aber wie ihr seht, wir haben verloren eine halbe Show, was ist nicht rekordiert geworden. Der Fall will ich sagen, als Eider, Lifneische Eider, die erste Rekordierung hat sich aufgehört, in dem Text ist gewesen das Wort Moyer. Und ich habe erklärt und übergesetzt das Wort Moyer wie Avant, Choma. Und das ist Emes. Aber auf Jiddisch Moyer ist Oicha Binyan. Und in dem Text von Seides und Eniklach, in dem Ort, Eider die Aklata hat sich abgerissen, ist die Kavone von gerade gewesen, Amoyer, das heißt Abinien. Weil gleich nach dem
רד גרדה ואבנט מתנקת הציגו, קיר עם לבנים עירומים, לא צבועים. אז וי ich sagen, als auf Jiddisch a Moyer ist euch a Binyen und euch a Wand. Und ich will korrigieren und sagen, als Eider es hat sich aufgehört, die Korrigierung, das Wort Moyer war gerade meint dort a Binyen. Und noch a Heore. Also wie ich habe erzählt, als ihr setzt über Seides und Eniklach auf Hebräisch mit Galia Shauli, כדי das wegstellen in Akademia Edu, die ganze Erzählung auf Hebräisch, ist gewesen, dachte ich mir, auf Seite 14, ein Wort, wenn gerade erzählt, als von der Gas ist gekommen noch ein Jüngel, was mir hat ihm gerufen, Leibke Ochs. Ein Jüngel, was ist gewesen, a wilder. Okay? He was very wild. Und dort ist da ein Wort, was gerade sagt, als Leibke Ochs ist gewesen, und sagt dort ein Wort, was ich bin nicht sicher, sie mir haben übergesetzt, wie es darf zu sein. אני מנסה להיזכר במילה. כרגע אני שכחתי. סטבן, משהו כזה, סטבן. איך? סטבן. איזה אותיות? איך? סטבן, איך הוא כתב שם? איזה אותיות, תגידי, של המילה? סמך, טס, בית, נון, משהו כזה. אני לא זוכר, לגבי, כן, חוליגן כזה. נכון. מי שאומר מילים גסות. נכון, נכון, אבל המילה ביידיש, אני זכרתי אותה ואני אזכר, אבל כרגע לא את ולא אני זוכרים אותה. בתרגום שאני עושה עם גליה שאולי, כתבתי את זה באדום, ואני ארצה להחליף את זה לבריון. כן? בריון. זה קרוב. סליחה? זה קרוב. כן, כן. בריון. כאשר נעלה את זה לאקדמיה אדו, את כל הסיפור, אז אתם תוכלו לראות את זה. טוב, אני ארצה אם ככה שנחזור אלינה לזיידה סונניקלח, אנחנו בעמוד 32, את יכולה להעלות על המסך? כן, אני עליתי. כן. העלית? במקום שיש סימן אדום. האם כולכם רואים? רואים סימן אדום. כן. לא, תרימי את זה למעלה, אני לא רואה סימן אדום. עכשיו אני רואה. אוקיי. אינדר זלבר. יש לך כוח לקרוא? יש לי כוח לקרוא, אבל אין לי את הבסיס הקודם. אני יכול לקרוא. בבקשה. In der selber Zeit, לא, לא, לא.
יותר גבוה, יותר למעלה. אנחנו צריכים לחזור, אני עוד רואה, יש אני רואה. סימן. עוד סימן למעלה. Noch zurückkommen. כן, כן. Noch zurückkommen in Klois Joschen, haben sie sich mehr nicht herumgesetzt, herum Eugen und euch nicht geschmust zwischen sich, wie ihr der gute Zeit, wenn Leben sei seinen gesessen, die Talmidim lech. אוקיי, נחמה תחזרי על כל המשפט ונבקש אחר כך משלמה לתרגם. After they returned... לא, תחזרי ביידיש על כל המשפט. Okay. Noch zurückkommen in Klois Joschen, haben sie sich mehr nicht herumgesetzt, herumeuven und echt mehr nicht geschmust zwischen sich, wie in der guter Zeit, wenn Leben sie seinen gesessen die Talmidim mach. אוקיי, שלמה, תחזור על 2-3 מילים ותתרגם. Noch zurückkommen in Klois. כן, לא צוריקומן, אלא וו זה הוא. נוחן צוריקומן. אמרת שחסר לך הרקע, נכון, כי לא היית כמה פעמים, אז אני בקיצור אומר, כשלא היית, הזקנים יצאו לחפש תלמידים, ואז שם מתואר מה קרה בחוץ, ועכשיו הם חוזרים ותתרגם. נוחן צוריקומן in Klois Joschen, זאת אומרת, במהלך החזרה שלהם לקלויז ישן. נוחו זה נוחדם, אחרי, כן. אחרי שהם חזרו לקלויז ישן, לבית המדרש הישן, הובן זיך מרנית ארום גזץ, ארום אויבן, הם הובן זיך מרנית, הם לא ישבו מסביב לתנור. כן, למה? רגע, למה לא ישבו? מכיוון שכשהם יצאו, זה היה התחלת האביב, ואז כשהם חזרו לבית המדרש, לא היה כבר חורף, ולא היו צריכים להתחמם. כן. sein und euch mehr nicht geschmust zwischen sich וגם לא geschmust גם לא פטפטו בינם לבין עצמם. נכון, מכיוון שבטקסט קודם היה כתוב שבקיץ כל אחד ישב בפינה שלו ולא דיברו ביניהם, בחורף הם כולם התאספו מסביב לתנור, אבל עכשיו שזה אביב אז הם חוזרים להרגל שלהם כל אחד בפינתו. כן. Wie in der guter Zeit, wenn Leben seinen gesessen die Talmidelach. כמו שבזמנים הטובים, wenn Leben seinen gesetzt, כאשר הם ישבו עם התלמידים שלהם. כאשר לידם, לבן זה, כאשר לידם כל אחד ישב עם תלמיד וניסו ללמד אותם משהו. התלמידים הקטנים, תלמיד הלך. ודאי, זה בני 7 ו8, כל אלה שבאו מהרחוב בחורף כדי להתחמם, כן? הרי הם לא באו ללמוד באמת. טוב, נחמה המשפט הבא ביידיש עד לנקודה. Idlachach von die Skenim ist zurückgekochen zu sein Winkele bei der kalter Wand, wo sitzt Sommerzeit. תראו. Several? Idlacha das made several? Idlacha כל אחד מי. Everyone. Oh, so all of the elderly, the Skenim, right. crawled back, zurückgekrochen, to their
little corners to their corners at the cold wall, or at the cold wall. Near. By is near. Okay. Yeah. Okay. Wo sitzt Sommerzeit, where summertime is sitting. Right. Right. Still seien sie gesessen hinter die große dämpfende Ständers. Okay. Still seien sie gesessen. They sat still or quietly hinter die große dämpfende Ständers, behind the big oak. Okay, Dembene is oak, and Ständer is I don't know the word for a Ständer. A stand. A stand? Right. The oak. מה זה דמבנה? מאוק. אלון. זאת אומרת סוג של אלון. עץ, אלון, כן. Rausgeguckt durch die Fenster und sich gefleißt zu trachten von etwas anderes. Okay. Looking out through the window. Right. Through the windows. זה מדהים. the fenster. זה גם יחיד וגם רבים, כן. Okay, through the windows, und sich gefleißt. רגע, איך אנחנו יודעים שזה רבים? כתוב די. די זה article לפלורל, כן. Okay. Und sich gefleißt zu trachten von etwas anderes. And was meant gefleißt? Gefleißt, they tried. They made an effort to think about something other. Something else. Yes. A Steger made, for example. יפה. As bis Pesach seinen verblieben kaum 3 Wochen. That until Passover, there remains only three weeks. Right. מה זה השטייגר? השטייגר, לדוגמה. Ist schon die höchste Zeit zu trachten wegen Podriad, wo zu backen Schmurematze ist schon die höchste Zeit zu trachten. Okay, now it's the most important time or the crucial? The highest time. The highest time? Suitable time, Ken. To trachten wegen, okay, to think about, well, I don't know what a patriot. A contract. Oh, a contract. Okay. Right. Okay, to think about a contract, to backen, to bake, where to bake Shmura Matzah. Right. Und als man darf bestellen beim Chassid Wein auf Arbe Koises. Okay. Maybe we read this last week, but That's right. Yeah, That's okay. Right. And when, do you want me to translate it? Yes. Okay. Und als man darf Bastel. To serve, bestellen? No, bastel, we have to invite. We have to. To order. To order? Order. Okay. We have to order. Okay. To invite, to order. Yeah. And sorry, I can't. I'm not understanding how to translate it. I don't know what chassid is here.
Chassid vine. What does that mean? About that. דיברנו על זה, כנראה שאצל החסידים הם התמחו בעשיית יין לפסח. כן. Is that like glatt kosher wine? Like glatt kosher? Chassid vine? לא, החוסיד זה החוסיד. Oh, okay. The vendor of that wine, which was from the group of Hasidim. Mm-hmm. We spoke about that at large last time, but בואו נסתפק בזה, כן, שהזמינו אצל חסיד שעושה יין לפסח. כן. Okay, this is a new paragraph. This is כן. a new chapter. כן, a new chapter. Yeah. אוקיי, אז ורה, בבקשה. ורה שומעת? כן, כן, כן. Geschichten von Klois Joschen ist noch beschert gewesen an anderer Sort überlebenisch mit der wachsende Lerner, junge Elohim. הקשישים מבית הכנסת הישן. לא, רגע אחד. קראת עד פה, עד עילויים, אבל שוב, מכיוון שאת עושה הפסקה גדולה בין מילה למילה, אנחנו לא מקבלים את המשפט. שלמה, תחזור על המשפט ביידיש כולו, ואז ורה תתרגם. Die Geschichten von Klois Joschen in nur beschert gewesen an ander Sort überlebenisch mit der wachsende Lerner junge Elohim. אוקיי, עכשיו ורה תחזרי על 2-3 מילים. Die Geschichten von Klois Joschen ist noch beschert gewesen an anders Sort überlebenisch, תרגום. überlebenisch. Die Geschichten von Klois Joschen ist noch gewesen beschert. לקשישים מבית הכנסת הישן, כן. לקשישים, כן. is given beschert. This is a difficult word. היה כמו גורלו, משהו נכון. כזה. כן, היה גורלם או ציפה להם, כן? כן, חיכה להם אננדר סורט איברלבניש. מסוג אחר של התרגשויות. כן, של חוויה. כן. חוויה. איברלבניש, לבן זה חיים, איברלבן זה לחוות משהו בחיים, זאת אומרת חוויה. כן. כן. עם אנשים כאילו כבר בוגרים? כן, כי קודם סיפרו על החוויות עם ילדים, עכשיו מדברים על החוויות עם בוגרים. כן? אשר למדו תורה עם אלוהים צעירים. כן, לא ילדים כבר, אלא גדולים יותר. אלנה, תמשיכי ביידיש. In derselben Zeit, wenn die Engel haben
opgeheerd, eruit gekomen in oven, hebben eenmaal in der Früh reingestürmt, ein Becher von einem Jahr 17 mit ein paar gesunde frische Backen und verknetscht londischen Stern von unter euch aufgescharrten Kapeluschen. נקודה. אוקיי. נחמה תקראי את המשפט ביידיש עוד פעם. In derselben Zeit, wenn die Jüngerlach haben aufgehört, raufkommen in Abend, hat einmal in der Früh reingestürmt ein Bocherl von einem Jahr 17 mit ein paar gesunde, frische Backen und ein verknetschten, lomdischen Sternen von unteren, hoch aufgescharrten Kapeluschen. אוקיי. תחזרי על 2-3 מילים, ביידיש ותתראו תתרגם. No, let Elena translate, because she read the sentence. Yeah, she read, yeah. כן, כן, נכון. Okay. אבל רק רגע. את מתרגמת לאנגלית, אחר כך אלנה תתרגם לעברית. כן. Okay, in derselben Zeit, at the same time, wenn die Jüngerlach haben aufgehört, raufkommen in Abend, when the little boys, I guess, yeah, stopped coming, coming up. Coming up. Okay, okay. בקלויז ישן היו מדרגות, היה צריך לעלות. כן. Ich darf vertrachten, rauf. בדיוק. Wie die Kinderlach, right? זה נכון, זה פרפיקס. Yeah, okay. Stopped coming up in the evening, in Abend, okay, hat einmal in der Früh reingestürmt ein Bocherl von einem Jahr 17. Okay. One time in the morning, okay, a bocherl is like a teenager or a young lad, about 17 years of age, yeah? כן, מה זה הרגשטורם? Stormed in, like a storm. Sturm. Right. Okay. מה שאני רוצה להגיד, גרדה לא אומר את זה, אבל יכול להיות שזה גרדה עצמו. כן, שהוא מכיר את בית המדרש, שהרי הוא היה בא לשם, אז הוא כאילו מדבר על עצמו בלי להגיד את זה. כן. Mit ein paar gesunde, frische Backen, with a pair of healthy, fresh cheeks, yeah? Cheeks? Right. Und verknetschten, lomdischen Sternen, von unteren londischen Sternen. Okay, and a wrinkled, Londischen is like a learned, Londish. What's makes of a person who learns. Okay, Stern is the forehead. Right. Okay. Von unteren aufgescharrten Kapeluschen. From under the high, was meint aufgescharrten? aufgescharrten, שהזיזו אותו up, כלפי מעלה. The hat, which was a little bit Raised brim. Oh, a raised brim. Okay.
Right. So a high raised or hoich meant high or Right. raised brimmed. Kapelushel is like a cap, like a small Hat. a Little hat. yeah. Okay. I say a cap. A cap is a Okay. kapelush a cap, yeah? Okay. Okay. Now Elena will translate into Hebrew. 2-3 מילים ביידיש. In derselbe Zeit, wenn die Engel haben euch gehört, הרפקומן in Ovent, במקביל, כשבנים הפסיקו להגיע בערב, כן? כן. einmal in der Früh reingestürmt am Bocher von Jahr 17. כן? רגע. בחור בן 17 בא בריצה מוקדם בבוקר אחד. Right. זהו? לא, יש עוד. Mit ein gesunde frische Backen und verknetschte lomdischen Stern von unter euch aufgescharrten Kapeluschen. Im Zugleheim Briut לחיים, בריאות רעננות ומצח מקומט וחכם מתחת שולי כובע מורם. כן, בסדר. קפליושן זה כובע קטן, לא? כובע קטן, נכון. הלמד זה הקטנה. מקבט. כן, כן, אבל הלמד זה הקטנה. קפליוש זה כובע, אבל קפליוש כובע קטן. דניאל, אתה רוצה לקרוא אולי? לא. אוקיי, אתה לא חייב. שלמה, המשפט הבא. יראות אין אייר בית מדרש דם קרטי ופלייטי? קרטי ופלייטי. האם יש לכם בבית המדרש שלכם את קרטי ופלייטי? הסטיק אפרגטון בי הזקן. הזוקן. הסטיק. באימפקט. מה זה הסטיק? אני לא יודע. הסטיק בתנופה. הסטיק אפרג, זאת אומרת, הוא נתן שאלה בכוח, כן, שאלה... איך אלנה אומרת? בחיפזון. גם בחיפזון, כן. שאלה בחיפזון. יכול להיות גם בחיפזון, יכול להיות גם בתנופה, כן. בתנופה, כך שאל הזקן. כן. Der Altischker hat oder nicht der Herd oder nicht verstanden, hat der Jünger Vertrogener Balmoyech aufgerufen, noch ungeduldiger. לא להזיז. כן, אני במקרה. תחזור על כמה מילים ביידיש כאן. רק רגע. Der Altischker hat der Herd oder nicht verstanden, הזקנון, כן. או שהוא לא שמע או שלא הבין. נכון. hat der Jünger Vertrogener Balmoyech ausgerufen noch ungeduldiger. כאשר הצעיר לא כאשר, אלא בעקבות זה שהזקן לא הגיב, אז הצעיר hat der Jünger Vertrogener Balmoyech
פרטרוגנר, אפשר אולי להסביר את זה כמפוזר, כן? מפוזר בעל מוח, לא. הוא שאל משהו בחוסר סבלנות, זה מה שאני מבין. בדיוק. Ich meine dem creative plate from Jonathan Eibishitzer, der Frogerav. אני מתכוון לקריאטיב פלייטי של רבי יונתן אייבשיץ, שהוא הרב של השאלות. לא, פרוגר זה עיר בוורשה. מפראג. פרוגר זה עיר פראגר רוב. בפולין. פראגר, מה זה? לא שמעתי. זה שם של עיר, כן? שם עיר. אייבשיץ היה בפראג. לא. אז לכן זה פראגר רוב, אז הוא אומר, הרב מפראג. זה לא פרגן, זה לא שאלה, זה השם של העיר פראג. כן. יש סיפור מפורסם עליו, האשימו אותו בזה שהוא בשבתאות. נכון. והוא הכחיש את זה, ואז חותנתו, זה סיפור נהדר, חותנתו, שכחתי את שמה, אלקה קראו לה, כן. טענה שזה לא נכון, והוא באמת שבתאי. כן. ואיכשהו מחלו לו, ועד היום לומדים אותו בישיבות. כן. הוא היה גאון אמיתי, יונתן אייבשיץ הזה. נכון. ירהודם ספר, האם יש לך את הספר? Ich darf dort etwas nachgucken, אני חייב להציץ בו קצת. nachgucken לבדוק. nachgucken לבדוק. לבדוק, אוקיי. בגלל המילה נוח, הפרפיקס נוח, כן. קטע חדש. כן. תמשיך. אני ממשיך. כן. Also hat gefunden das Bintelschlüsseln und geöffnet an Olmer. הזקן מצא את הצרור של המפתחות. נכון. ונגפונט. ונגפונט. ופתח את היתר. ארון. מה? זה נכון? ארון. את הארון. Euch die andere Scannen sind zugekommen und geguckt, wie der Lerner auf ein Literal warft über ein Polizeisporim noch der Zweite. Ein Polizei noch der Zweite. תרגום. Euch die anderen Scannen, גם יתר הסקנים, seinen zugekommen, הם התקרבו, ונרוי פיקוף, והסתכלו כלפי מטה, wie der Lerner auf ein Literal warft über ein Blitzesforum noch der Zweite. מהו הפועל, שלמה, פה? הפועל warft. לא, זה רק חצי מהפועל. מהו הפועל השלם? warft über. נכון, איבר ורפן, זהו הפועל. איבר ורפן, ואז ברגע שאנחנו יודעים מהו שם הפועל איבר ורפן, עכשיו אנחנו צריכים לדעת איך לתרגם. ורפן זה לזרוק, אבל מה זה איבר ורפן? Warft über ein Polizei noch der Zweite. Überwarfen ein Polizei noch der Zweite.
מי יכול לעזור? אפשר, zu werfen umtun? לא, zu איברורפן, לא ורפן. מסתכל? איברורפן אין פוליצן אודר צווייטר, כן? מסתכל? לא, ורפן זה לזרוק, לא להסתכל. אוקיי, אז אנחנו עכשיו ננסה להסביר איך פועל עם פרפיקס איבר, כן? הפרפיקס איבר משמעותו יכול להיות או מעל ל, או מצד אל צד. איבר ורפן, לזרוק מצד אל צד, אין פוליצן אודר צווייטר. לזרוק מצד לצד, מדף אחד אחרי השני, למה? שהרי הבחור מחפש את הספר של יונתן אייבשיץ, אז הוא מעביר ספרים מצד לצד כדי לחפש איפה יש הספר הזה. איברורפן זה להעביר מצד לצד כשמחפשים משהו. האם אני מסביר מספיק ברור? כן. אוקיי. אז הם ראו הסכנים איך הבחור, כן, מעביר מצד לצד את הספרים על המדפים, תוך כדי שהוא מחפש את הספר של יונתן אייבשיץ. תמשיך. שלמה, later, לא, לתרגם, מילה later. איפה כתוב? Learner of lateral. Learner of lateral. כן, שלמה, תחזור על המילים האלה ביידיש. אויפן lateral, warft איבר... זהו, הוא מעביר ספרים מצד לצד, אויפן lateral, זאת אומרת כשהוא עומד על סולם קטן, כן? שהרי בארון יש הרבה מדפים והם גם גבוהים, אז הבחור היה צריך לעמוד על סולם כדי להגיע לכל המדפים ולחפש את הספר של יונתן אייבשיץ. תמשיך שלום. ראשונים ונאחרונים gefinnen sich do השולל nor nicht dem Kreti ופלייטי. כן. אינדס דוס בחור... לא, רגע. nor nicht dem Kreti ופלייטי. עכשיו תרגום. ראשונים ונאחרונים, כן. הוא מוצא את הראשונים והוא מוצא את האחרונים. כן. הוא מוצא שלל גדול, אבל לא מוצא את הקרטי ופלייטי. נכון. תמשיך. אינדוס בחור heruntergesprungen und gegeben הבפל מנזול. הבפל. מנזול. ein ביידיש זה עוד gegeben הבפל מנזול, כן? öffnen dem zweiten Almer. dem zweiten Almer. תרגום. ist das Bachul heruntergesprungen? כן. האם הבחור הזה... לא, למה האם? למה האם? is זה לא האם, אלא כתוצאה מזה שהוא לא מצא, אז הבחור, כן? קפץ כלפי מטה, כן. und gegeben הבופל. פקודה, פקודה. בפל זוהי פקודה, והוא נתן פקודה שהם יפתחו dem zweiter Almer. צווייטן אלמר, צווייטן, לא צווייטן, צווייטן, את הארון השני, כן. שיפתחו את הארון השני, כן. עוד קצת? Dort ist gestanden a große Wilner Schass, שם היה מונח... לא היה מונח, ist gestanden, עמד ש"ס וילנה גדול,
נכון. gebunden in schwarzen Leder, כרוך באור שחור, נכון. und grünen Leiband, ולייבנד ירוק. מה זה לייבנד? אני לא יודע. לייבנד זה בד. גרינם לייבנד הוא בבד ירוק. אגן שולחן אורוך, מטבלן הורטבי שטיין, הגנג. גנג זאת אומרת סדר כרכים של השולחן ערוך. בקיצור, כנופיה של ספרים. למה כתוב? לא, גנג זה לא כנופיה. גנג זה כאשר לספר יש כמה כרכים, מלשון גיין, ללכת. אז כל הכרכים של אותו ספר נמצאים ביחד. הגנג זאת אומרת, זה גיין, הם הולכים הכרכים אחד אחרי השני. הגנג זאת אומרת סדרה, לא כנופיה. כי גנג זוהי מילה אנגלית, ואנחנו קוראים ביידיש. גנג זה גיין, ולא קשור לאנגלית. אז סדרה של כרכים... סדרה של ספרי שולחן ערוך, מטבלן הורטבי שטיין. טבלן? לא הבנתי. תקרא יותר נכון, אגן שולחן ערוך, מטבלן הורטבי שטיין. מטבלן הורטבי שטיין. עם טובל? לוחות. זאת אומרת, זה הרי כרוך, כן? זה לא כריכה קלה, אלא כרוכה קשה. אז עם לוחות, כן? הורטבי שטיין. קשים כמו אבן. נכון. ונרמב"ם עם פיר חלוקים, וגם רמב"ם בארבע חלקים, נכון. מתגולד גלישטה רוקנס, עם כנראה לא, קודם צריך אותיות מוזבות. מתגולד, מה? מתגולד גלישטה רוקנס. רוקנס. וו ביידיש זה או. רוקנס. גלישטה רוקנס. אני לא יודע מה זה רוקנס. רוקן זה גב. הגב של ספרי הרמב"ם, כן, היו מאותרים בזהב. אוקיי. נחמה, ממשיכים. עדיין הבוחר הוא מחפש ולא מוצא. בינתיים אנחנו מקבלים תיאור איזה ספרים ביהדות יש בארון השני. נחמה, הלאה. אוקיי. Ich will sagen, als lo הבנתי auf Hebräisch der Targum, aber mach nicht aus. לא, סליחה. כשאנחנו מגדירים את עצמנו כקבוצה לומדת, אנחנו לא מדלגים אם יש חברים שלא מבינים. בבקשה, מה לא הבנת מהדברים שקראנו קודם? Die hebräische Wörter, Karte und Plati. קרייטי ופלייטי זה שם של ספר של יונתן אייבשיץ. מה עוד? הגייה היא אייבשיץ. כן. מה עוד לא הבנת? שלל, was meint שלל? איפה כתוב שלל? שלל. ראשונים ונכונים גפינן sich da השלל. שלל זה הרבה. יש הרבה ספרים של הראשונים והאחרונים, של המחברים הראשונים והאחרונים. מה עוד? It's, you know, besondere Wörter, aber למשל? Das Ganze ist wie to translate it zusammen, you know, but it's okay. לא, רגע אחד. אמרנו, אנחנו לא מדלגים מפני שמישהו לא מבין, בשביל זה אנחנו קבוצת לומדים.
No, ich will nicht zerstören. Ich will lernen weiter. לא, זה שאת מדלגת זוהי הפרעה, לא זה שאת רוצה להבין. אם אנחנו מדלגים, אנחנו לא מבצעים את התפקיד של קבוצת הלומדים. אין ויתורים בקבוצת לומדים. זה כל הפרינציפ. אחרת מעולם חלק מאיתנו לא ילמד שום דבר. נו, אפשר לחזור בטקסט. אז נחמה, סליחה, אלנה, בבקשה. רק רגע, אני רוצה להוסיף משהו. הכרתי והפליטי היו חלק מגיבורי דוד. נכון. ועל זה הספר של רבי יונתן אייבשיץ. כן. מה כתוב שם? אני לא יודע. כן. וגם שאלה. כן, כן. מה זה וילנר ש"ס? מהדורת וילנר? וילנר ש"ס זוהי מהדורה של התלמוד של האלמנה והאחים רום. הם היו המוציאים לאור של התלמוד המפורסם בהרבה כרכים. האלמנה והאחים רום זה שם ההוצאה שמוכרת כהווילנר ש"ס. הש"ס זה 6 סדרים, זה התלמוד. ש"ס זה הגמרא. כן. בסדר ורה. הדנק. בבקשה. ועל ההוצאה הזאת יש שיר יוצא מן הכלל של סוצקבר, על הכניסה לגטו של וילנה ולקחת את האותיות העופרת של הש"ס ולהפוך אותם לכדורים. נכון. פואמה יוצאת מגדר הרגיל. כן. כן, זה שיר מפורסם של סוצקבר, זה נכון. התלמוד של וילנה, של האלמנה והאחים רום, הוא תלמוד מפורסם שממנו בו היו קוראים ולומדים במשך הרבה דורות. אבל אנחנו עכשיו מבקשים את אלנה לקרוא ולתרגם לעברית עוד פעם, וכאשר נחמה לא תבין מילים מסוימות, אנחנו חייבים להסביר. אולי נחמה קוראת ומתרגמת. בבקשה. נחמה, כל המשפטים שאת התרגום לא הבנת, אנחנו נתרגם לעברית. הזקן hat gefunden. Okay. Als Socken hat gefunden das Bintelschlüsseln und geöffnet an Almer. Okay. זקן מצא הבינטלשליסל את קבוצת בינטל, את קבוצת המפתחות, את הבנץ', כן? של המפתחות, ונגאפת אן אלמר, והוא פתח אלמר, ארון, איפה שהספרים בבית המדרש הישן נמצאים. הרי הבחורצ'יק מחפש את הספר של יונתן אייבשיץ, והספרים החשובים נמצאים בתוך ארון שסגור על מפתח. אז הקנצ'יק אחד מצא את הבינטלשליסלן, את הבנץ' של מפתחות, ופתח ארון. תמשיכי. איך die anderen Zakanim seien zugekommen und geguckt, wie der Lerner auf ein Leiterl warft über ein Polizeiwoche nach der zweite. Euch die anderen Zakanim, גם הזקנים האחרים, haben sich zugeguckt, הסתכלו, כן, איך שאותו בחור אף הלייטרל, שעמד על סולם, כי זה מקום גבוה, ארון יש הרבה מדפים, ורפט איבר,
מעביר מצד לצד, איברוואף, הרי הוא מחפש ספר, אז הוא מעביר ספר אחרי ספר אחרי ספר על המדפים, על דיפוליצס, כי הוא מחפש את הספר. בסדר, איברוואפן, להעביר מצד לצד על המדפים, כשהוא מחפש את הספר של יונתן אייבשיץ. בסדר? אוקיי, yeah. תמשיכי. ראשונים ונכונים גפינן sich da schlau. זהו. אז גראדה מספר מה הבחור מוצא. ראשונים ונכונים, מחברים ראשונים ומחברים אחרונים מהזמן הזה, גפינן זירדו, נמצאים כאן על המדפים השלל, הרבה. המילה שלל בעברית בעצם זה כאשר יש מלחמה והאויב בוזז, גונב מאלה שהוא מנצח אותם, כל מה שיש להם זה נקרא שלל, ובמובן שני הרבה, על המדף יש הרבה ספרים של ראשונים ואחרונים. תמשיכי נחמה. Okay, nor neat there, I don't even know how to read this, I don't even know how to say this word. קרייסי ופלייסי, אבל לא הספר של יונתן אייבשיץ, שנקרא קרייסי ופלייסי, שזה שמות, כן, בתנ"ך. הלאה. Ist das Bucher wohl heruntergesprungen und רגע, אז ברגע שהוא לא מצא מה שהוא מחפש, ist das Bucher heruntergesprungen. אז הבחור הזה בן ה-17, ist heruntergesprungen, הוא קפץ מהסולם, כן, הוא נגגמנה בפל, והוא נתן פקודה, כן, הוא אמר, עכשיו תפתחו את הארון השני, כי עוד לא מצאתי ואני רוצה להמשיך לחפש. תמשיכי נחמה. Dort ist gestanden ein größer Wilner Schatz. שם בארון השני עמד תלמוד גדול שיצא בווילנה על ידי האלמנה והחימרום, כן? Gebunden in schwarzen Leder und grünem והוא היה כרוך, הרי התלמוד זה הרבה כרכים, והם היו כרוכים, כן? in schwarzen Leder, כן? הם היו כרוכים באור שחור, זה היה הוצאת לוקסוס, כן? של האלמנה והחימרום, מה עוד? und grünem Leibend. Was meint Leibend? טקסטיל. in grünem Leibend, והם היו עטופים בבד, לינן שחור. אוקיי. כן? בד ירוק. בד ירוק, כן. אגן שולחן ערוך מטובלן הרת וישטיין. אגן, סדר כרכים. גן, הכוונה לסדר כרכים. לא למילה האנגלית גן, אלא ביידיש מלשון גיין, גן, סדר כרכים, כן, מה עוד? Was meint Gang? Ich kenne das, folg mir ein Gang. Es ist ein neues Wort. כל מילה גן קשור למילה גן, אמרתי, הגן זה מלשון גיין, ללכת, כאשר יש ספר בהרבה כרכים שהולכים אחד אחרי השני, קוראים לזה אגן. בפולג מירגן ביידיש, פירושו, כשאתה רוצה להגיד למישהו, תעשה מה שאני עושה, תלך כמו שאני הולך, אומרים לו פולג מירגן, כן, זה לא פשוט, זה עשייה מסובכת,
אז אומרים למישהו פולגמירה גנג. גנג בא מלשון גיים, כשמדובר בספרים זה סדר כרכים. פולגמירה גנג זה תעשה מה שאני עושה וזה מסובך ולא תוכל לעשות את זה. שני הביטויים באים מלשון גיים. גנג זה הליכה. בספרים זה סדר של כרכים אחד אחרי השני. האם אני לא מצליח להסביר את המשותף לביטוי פולגמירה גנג וגנג ביכר? A gang is like via band, like a volume? לא, זה via סדר של בן. Oh, the order, the סדר order. של כרכים. Okay, כמו okay. שהליכה זה סדר של פסיעות שאדם צריך לעשות כדי לעשות משהו. Okay. אגן שולחן ערוך מטובלין זאת אומרת, אגן שולחן ערוך, מכיוון ששולחן ערוך יש לו הרבה חלקים, אז יש הרבה כרכים של אותו ספר. לכן זה נקרא אגן שולחן ערוך. זאת אומרת, סדר כרכים, כרכים בנדר ווסגיין איינר נוגדם אנדר, כן? עד שכל השולחן ערוך נעשה שלם. תמשיכי. Okay. מטובלין heart via stain with covers. כן, נכון. With covers hard like a rock. Like rocks. נכון. Like, זאת אומרת, זה לא כריכה קלה כמו היום, משהו קל, אלא כריכה קשה כדי שאפשר יהיה לשמור את הדפים בתוך הכריכה להרבה שנים. תמשיכי. Und der Rambam in 4 חלקים mit Gold gelöschte Rukens. כן, ורמב"ם, זאת אומרת ספרים של הרמב"ם ב4 חלקים, כן, מאותר, מקושט, כן, בזהב, באגף שלהם. גם כן, הוצאות דלוקסוס, כי אלה ספרים חשובים ביהדות, ובבית הקלויז הישן, בבית המדרש, שמרו את הספרים האלה בארון נעול במפתח. כן, תמשיכי נחמה. Etwas hat dort ja gefunden, der Jünger Eloi, תתרגמי. Etwas hat do ja gefunden, der Jünger Eloi. The young genius did find something. Right, something. Okay. Hat nicht, was hat gesucht, but not what he was looking for. Tschüssi. Die ausgeklebene Sworim hat erlangt an Altitschken, was hat ausgestreckt die Hand auf zu, wie Moshe Rabbeinu bei Mekobel sein, die Teure auf den Berg Sinai. Okay, מה שתי המילים הראשונות שקראת? Die ausgeklebene Sworim. תרגום. The collected books? לא. אויסקלייבן כאן זה לבחור. הבחור מצא משהו והוא בחר לקחת, להוריד מספר ספרים. נכון שאת יודעת כשמפרסמים ספר בהרבה כרכים של סופר, אומרים אויסגקליבנה שריפטן, כן? כתבים נבחרים, אבל פה מדובר על הספרים שהבחור בחר לעצמו. אז הספרים שהוא בחר מהמדפים, תמשיכים. So the chosen books, the books that he chose, the chosen books, the books that he chose. Okay, the books, okay. the בוחר הזה
chose, כן, hat langt an Altichkin. He handed to an old person a Right. langt. מלמעלה, הוא עומד למעלה שם, והוא מוריד אותם לזקנצ'יק, כן, שעומד למטה, כן. Was hat ausgestreckt die Hand arauf zu? Who stretched out her hands to his hands. Oh, his hands. אל תשכח. Which? כן, כן. Wait, the older person was stretching out his hands? Of course. Okay. Arauf zu is towards or up? כן. כלפי מעלה, כי הזקנצ'יק עומד למטה והבחור עומד למעלה ומוריד לו ספרים שהבחור בחר. Wie Moshe Rabbeinu beim Mekabel sein die Teure auf den Berg Sinai. As Moshe Rabbeinu by accepting or at accepting at his acceptance of the Torah. As Moshe Rabbeinu was stretching his hands upwards to receive the Torah on the Mount Sinai. The elderly person, okay, זה פיגורה ספרותית של גראדה, שהזקנצ'יק הוא כמו משה רבינו, שמאירים את הידיים, he stretches it upwards to receive the Torah. כן. Okay, I just want to say this word by comes up a lot. You said by means near, right? Before by means near, but I looked in the Bible. פה המילה את לא יכולה לבד. תגידי את זה בתוך המשפט, איך כתוב? Beim dritten Almer. Beim dritten Almer is אצל הארון השלישי. by זה near, אצל. Near the third closet, right. Okay. Is der Jünger London stehen geblieben in der Heich auf den Leiterl? Leiterl. תרגום. Near the third closet, the young student, I guess, stood or remained standing in at the top of the ladder. The ladder. Okay, אנחנו מתקרבים לסוף הפגישה היום. האם יש מישהו שרוצה להבין מילה שלא הבין, או קומנטר כלשהו? הכל מובן? What page is this, Elena? Sorry, I don't. Okay, איזה עמוד זה, אלנה? Okay, הדק. לא שמעתי, איזה עמוד? 33. 33, שורה מלמעלה, איזה שורה? אני יכולה להכניס סימן. אני שואל, 33, איזה שורה מלמעלה? הרבה שורות. אני עושה סימן, רקע. טוב. יכול schicken ein E-Mail, wo wir haben רגע, אני מחפשת איפה זה. פה. Aber wir haben nicht geendigt die Satz. אתם רואים? Okay. Ja, ich weiß, aber die Show sich geendigt und wir wollen einen Moment. Montag können wir sich nicht treffen, weil es ist Erev Yom Kippur, Emes? Ja. Also Erev Yom Kippur. Oi bazoi, wir können sich treffen
דונרשטיק, נמקומנדיק דונרשטיק. Ja, ביום חמישי הבא זה אפשר כבר, כן? כן. איזה תאריך זה יום חמישי הבא? מישהו יודע? זה שישי. זה שישי באוקטובר. שישי באוקטובר. אז אנחנו ניפגש יום חמישי, שישי באוקטובר. נאחל לכולכם שנה טובה וגמר חתימה טובה. שנה טובה, גמר אחרי יום חתימה כיפור. טובה. שנה טובה לכולכם. שנה טובה, אוקיי. להתראות ותודה רבה.